בואנה, אתם שמתם לב שכל טמפל שירה לו חוסם את איילון? שמתם לב? הגייס חסמו את איילון! מה קורה? חסמו את איילון! וברוד, קוסומו, העתיקו מהנחים! עכשיו מי הסידור עבודה, אשכרה? ראשון ורביעי גייס, שני וחמישי נחים, שישי אתיופי בגזיון קצן, וקצן, כמו שאני יכול קצן, וזה נכון? תראו לכם אם יש שם אתיופי נכי הומו. הוא נשאר שם. כל השבוע. אני שם בלגלדיה, שק שינה, נכון? דרך אגב, קפצנים אתם אוהבים? אני אוהב שהם דופקים לי בדלת, בדלת, בחלון. בחלון דופקים לי בחלון. ואז אני פותח לו את החלון ואומר לי, תראו את השקר הזה, יש לך שקר, אני צריך להגיע לבאר שבע. יש לך שקר, אני צריך להגיע לבאר שבע. כאילו שיש שם ועידה של קפצנים, קונסרבטוריון של קפצנים, כן? שימו לב מה אני עושה, אני נותן לו את השקל, ואני עוקב אחריו עד באר שבע. לא, אני צריך לראות לאן הכסף הולך. חוץ מזה, לא אין כסף, לי אין חיים, אז זה מסתדר. ומי שצריך רק עכשיו הוא מניאק. לדוס אתם טסים? גיחי מה, אני נכנס למטוס, הכיסא הזה לא עובר מהמעבר. הוא רחב מדי למטוס, הכיסא הזה רחב מדי למטוס. אז קיצור, אומרים לי לעבור לכיסא צער ולשלב ידיים, בשביל שלא יפגע, אני נראה כמו ראפר. אני נראה כמו יוליוס קיסר. יוליוס קיסר טס לקורפו, נכון? נכנס, יש דיילת עם אשכול ענבים, נכון? טס עם חתוצרה. וכל המטוס, במטוס הם בוהים בי כזה. אתם בוהים, תשתחוו, הנבלות.